מצליח לשלוח שירים למוסף, אבל אין לו כוח, לא בא לו עכשיו, נסגר לו בחדר, ספר עד שלוש, הוריד את הסוודר, שבר את הראש, פתח את הדלת, שקט נפשי. אז תשתה קפה טורקי ותתעורר, אתה המשורר. אז תשתה קפה טורקי, זה פולני, אם לא תשיר אז מי ישיר? אז מי חשב על בלדה בארץ אבות? שובור האגה נזכר בחובות, תמיד הם קוראים לו נושא הבזורה, אבל משלמים לו לפי השורה. יקיף משקפיים לקרוא בעיתון, כסס ציפורניים שעור. אז תשתה קפה טורקי ותתעורר, אתה המשורר. אז תשתה קפה טורקי, זה עולמי, אם לא תשיר אז מי ישיר? אז מי נגע בקרחת ולא האמין? לקח אספירין, אשתו מפרקת ראשה על הקר, ישב לו בשקט, הביט בנייר, מדוע לא בא לו